לפלש היה כלב ממוצע, היא הלכה. זאב. זאב. ואז היא אכלה קצת מרק על פבית, ומה שקרה היה מוזר. בדרך לבטן של שפריץ, האותיות איבדו את דרכן, הן נסעו למוח שלה ועכשיו. יש לה הרבה מה לומר, עכשיו היא מדברת. איך עכשיו? פרה חומה. ספלש מדברת, כן היא מדברת ומדברת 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 ומדברת. מה הכוס? מה אנחנו אוכלים שוב? ספלש מדבר. היי, ג'ו ודאי יודע. שמי לא ג'ו. היא לא תמיד צודקת, אבל בכל זאת, השפריץ הזה מדבר. שלום לך. יש לה קול, היא מוכנה לצעוק, ספלש יגיד לך במה מדובר, לפעמים שגוי אבל לעתים רחוקות בספק. ספלש יגיד לך מה הקטע של הכלב הייחודי הזה. בדיקה 1-2. לשמוע אותה מדברת. שפריץ מדברת ומדברת ומדברת ומדברת. מתקשרת. מונה. מבהירה. מגזימה. מציינת ומסבירה. מקפיצה ומפריזה. שפריץ כדי לחזור ולומר. שפריץ מדבר.